זה כמו שיש סיפור ברבנו הבן איש חי, לאדם אחד שעשה טובה, המלך מציל את המלך. המלך אמר לו, מה שאתה רוצה תיקח, לך לבית האוצרות שלי, אני נותן לך רשות, מה שאתה רוצה אתה יכול לקחת. אותו אדם מתכונן, אמר, אני אלך, אכנס לכספת של המלך, כך יעלומים, הרבה יעלומים, הרבה דברים, אני אשיר עצום. הלכו היועצים של המלך, אמרו למלך, מה זה? המלך אמר, אמרתי, נשבעתי להקיימה, מה שהמלך אומר, אי אפשר לבטל את הדברים של המלך, זה מה שעושים. אותו היועצים של המלך, מה עשו? הם הלכו, עשו שיעורי בית, חקרו על אותו אדם, מה הוא אוהב לאכול, מה הוא אוהב לשתות, מה הוא אוהב לשמוע, כל מה שהוא אוהב דברים טובים. הלכו בכניסה לכספות של המלך, עשו לו ארוחה גדולה, עם כל האוכל שבעולם, עם כל הטוב שבעולם, עם כל המוזיקה שבעולם, עם כל הדברים שאותו אדם אוהב. ואותו אדם רצה להיכנס, נתנו לו 5-3 שעות ללכת לכספת, לקחת כל מה שהוא רוצה. אבל לפני שהוא נכנס לכספת, פתאום הוא רואה בשר טעים מה שהוא אוהב, מה שהוא לא אכל הרבה שנים, ועוף טעים מה שהוא אוהב ולא אכל הרבה שנים, ופתאום תזמורת יפה, ואמר, יש לי עוד זמן, 3 שעות אני אקח. בינתיים עבר 3 שעות, הוא אכל, שתה, שמע תזמורת, שמע דברים טובים, ומתי שגמר ורצה להיכנס לכספת, אמרו לו, נגמר לך הזמן, אין לך מה לעשות בפנים. זה מה שיוצא, ראש השנה מגיע, חודש אלול הגיע, יש לנו סליחות, תקיעות שופר, להתקרב לקדוש ברוך הוא, אבינו מלכנו, חתנו לפניך, אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה, אבינו מלכנו, שתהיה לנו שנה טובה, אבינו מלכנו, חדש לנו בשורות טובות, כל הדברים הגדולים. ומה אנחנו עושים? במקום להתמקד בדברים העיקריים, ולהיות קשורים לדברים העיקריים, ולחשוב לדברים העיקריים, מה אנחנו חושבים? על הבשר, על האוכל, על הדברים הריקים, ואת הדברים העיקריים אנחנו מזניחים ועוזבים אותם ושוכחים אותם. ואז מה קורה לאדם? מתי שעובר כל מה שצריך, הדברים העיקריים עוברים, אז האדם עומד ואומר, עבר הכל, מה יהיה עכשיו? איך יהיה עכשיו? זה הסכנה הגדולה של האדם. זה הסכנה של חודש אלול.